עשה משהו רע בדברים האלה, פה זה משהו, פה זה ככה, אבל עדיין צריך לעשות משהו. אתה בכל מקרה עושה, זה לא צריך. גם אם לא תעשה, אתה עושה. אבל אתה בכל מקרה עושה. בכל מקרה, גם שאתה אומר, בוא נלך לישון, גם בשינה אתה עושה. אבל גם אם נדבר על כסף, שאתה חייב לאכול וחייב, אתה חייב לקנות את האוכל. נכון. אז אתה חייב לעבוד במשהו אם אתה רוצה לאכול. אוקיי. אז השאלה היא אם יש משהו שאתה יכול... כמו שזה לא נכון, אתה יכול לקבץ נדבות. נכון. אבל זה גם לעבוד. גם לאכול זה לעבוד. אפילו נגיד שאתה אומר, טוב, לך מקרר, אפילו לאוכל, גם לאכול זה לעבוד. אבל איך זה גני שיש משהו שמעניין אותי כאילו, ואותך משהו אחר, ואותו משהו אחר, וכאילו... יש דברים כאלה שמעניינים אותי. אז בוא השאלה בעצם, בוא תשאל את השאלה. לא, שזה, אני מרקד אותה. אתה רוצה שנמשיך את השאלה מהפעם הקודמת ונרחיב אותה? כן. אוקיי, אז השאלה שלך בפעם הקודמת הייתה לגבי נושא של בחירת קריירה. איזה תחום מסוג לבחור? ואז אני עניתי לך, זה בדיוק בסוף, אז קיצרנו, עניתי לך שמצד אמת זה לא משנה, כי, לא, כי אתה שאלת אותי, האם יש משהו שאם אני אתעסק בו אני אהיה מאושר, זה מה שאתה שאלת. אני אמרתי לך שלא. כאילו, על השאלה הזאת אמרתי לך שלא. זה לא משנה מה תעסק. לא, שאני אתעסק בו אני אהיה מאושר, זה, אני רוצה לעשות, כאילו, יש משהו שאני אוהב כאילו לעשות. עכשיו אני תכף אתן לך תשובה מכיוון אחר, כן? אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול. פעם הקודמת אתה שאלת, האם יש משהו שאם אני אעשה אותו, אז אני אחווה שלמות. אמרתי לך, אין דבר כזה, זה לא תלוי במה שאתה עושה. זה תלוי באיך אתה חווה את מה שאתה עושה. אתה יכול... לא משנה מה אתה עושה, שאלה מה אתה חווה, אוקיי? זה היה בפעם הקודמת. עכשיו, ובכל זאת, עכשיו נמשיך את הנושא. טוב, אז מה לעשות? אז מה כן לעשות? מה כדאי לעשות? אוקיי? עכשיו, אם בן אדם מגיע לשלמות, במרכאות, כן? אז זה לא משנה לו מה הוא עושה. כל מה שהוא עושה זה טוב באותה מידה. למה? איך הדוגמה? בעיקרון בן אדם רוצה ליהנות. בן אדם רוצה ליהנות. נגיד אתה אומר, אני רוצה לעבוד כדי לחיות. למה אתה רוצה לחיות? כי אתה חושב שזה טוב. ואתה רוצה שיהיה לך טוב. ואתה חושב שלחיות זה טוב. אז אתה רוצה לעבוד כדי לחיות. כאילו אתה רוצה בעצם שיהיה לך טוב. זאת אומרת, התכלית זה שיהיה לך טוב. טוב, ליהנות, איך שתקרא לזה, כן? עכשיו. עכשיו הנושא הוא כזה. עכשיו, מה זה אומר? שאם אתה כבר עובד, בוא תנסה לעבוד במשהו שיגרום לך להרגיש טוב. עכשיו השאלה היא זה בוא ננסה לנתח מה גורם לבן אדם להרגיש טוב ואיך לפי זה לבחור את הקריירה, את המקצוע, את התעסוקה, אוקיי? עכשיו תסתכל, אז התחלתי להגיד, בן אדם שהוא בשלמות מבחינת הפרוטוקול הכל טוב אצלו באותו מידה, ולמה? כי מה גורם לך להרגיש טוב כשיש משהו שיותר מעניין אותך, שיותר... אוקיי, עכשיו יש הרבה אנשים שאומרים, אתה יודע, הדבר הזה לא מעניין אותי, הדבר הזה כן מעניין אותי. אבל כשמישהו אומר, הדבר הזה לא מעניין אותי וזה כן מעניין אותי, יש הרבה אנשים שחושבים שהם חכמים. הוא אומר, אני חכם, אני לא מעניין אותי הדבר הזה, זה דבר פשוט מדי בעיניי. אבל מי שאומר, תתרכז ברמה הלוגית, אוקיי? בן אדם שאומר, הדבר הזה הוא פשוט לי מדי ולכן הוא לא מעניין אותי, זאת אומרת שהוא לא מספיק חכם. כי אם הוא היה מספיק חכם, אז גם הדבר השני לא היה מעניין אותו. אם אתה אומר, זה לא מעניין אותי, אבל זה מעניין אותי, זה בגלל שאתה לא מספיק חכם. אם היית מספיק חכם, גם הדבר הכי חכם לא היה מעניין אותך. אם שום דבר לא היה מעניין אותך, כי הכל היה פשוט לך, אז או שהיית נדפק לגמרי, ששום דבר לא מעניין אותך, או שהכל היה מעניין אותך באות המידה. אבל אם בן אדם עושה נפרדות, הוא אומר, תקשיב, זה לא מעניין אותי וזה מעניין אותי, והוא חושב, וואלה, אני כל כך חכם שהשפיות האלה לא מעניינות אותי, זה לא כי הוא חכם, זה כי הוא טיפש. כי אם היית חכם אמיתי, גם הדבר השני לא היה מעניין אותך. אוקיי, עכשיו לכן ברמת הפרוטוקול, ברמה הפורמלית, בן אדם שהוא בשלמות, הוא הכל טוב אצלו באותה מידה, אני, הכל, לא משנה מה. כי הוא חווה את כל המציאות אחרת, כאילו, כי כל המציאות הוא חווה אותה אחרת. זה כמו נגיד שאלוהים, נגיד מצייר את המציאות, כן? לא אלוהים מישהו. נגיד הכוח שמניע את העולם מצייר את המציאות. אתה חושב שזה אכפת לו מהפרספקטיבה שלו, אם הוא מצייר ציור כזה או ציור אחר? זה ציור. אני חושב לתפוס את זה שאתה... שלא משנה מה יקרה לך, אתה לא אומר שבעצם אני לא יכעס ולא... אני לא אמרתי לך שאתה שם. לא אמרתי לך שאתה שם. רק אמרתי לך שתבין מה התכלית, למה אני מקדים את זה. כי תכף אני אגיד לך מה כן לעשות, איך כן לבחור. תכף אני אגיד לך מה אני ממליץ לך, מה לעשות, איך לבחור קריירה ואיך כן להתקדם, אוקיי? אבל לפני שאני מסביר לך על הנפרדות, שזה טוב וזה רע, ותבחר את זה ולא תבחר את זה, לפני גם בשביל הפרוטוקול אני אומר שתבין שמצד האמת, אתה צריך להגיע למצב שיהיה לך את כל ההנאות בעולם בלי להיות תלוי בשום דבר. אוקיי, קודם כל, כאילו חייבים להגיד את האמת. האמת היא שמצד האמת,
אתה צריך להגיע למצב שכל הדברים בעולם יעניינו אותך באותו מידה, לטוב ולרע. כי אתה תראה את הכל בצורה אחידה, אוקיי? זה קודם כל שיהיה ברור. עכשיו, השאלה המעניינת זה איך מגיעים לזה, והשאלה השנייה זה איך, נכון? זו השאלה, אוקיי, איך אני יכול להגיע למצב שהכל יעניין אותי באותו מידה? כאילו שהכל יעניין אותי ושתמיד יהיה לי התחדשות, התלהבות, נכון? זו השאלה הכי מעניינת בעצם, נכון? איך אז תוכל להישאר באותה קריירה ולא עם אייסטיין מהכל? שאתה רוצה לפנות זמן לדברים אחרים כל הזמן. זה בדיוק הרעיון. למה בן אדם רוצה לפנות זמן לדברים אחרים? כי הוא אומר, זה לא מעניין אותי, אני רוצה דברים אחרים. הרעיון הוא שהסורס, המקור של ההנאה שלך, צריך לבוא מבפנים. בלי להיות תלוי בלבוש החיצוני של המציאות. זאת אומרת, אתה יכול ליהנות, גם אם יזרקו אותך לשבי ויעבידו אותך בפרך לטחון אבנים, אתה תהנה מזה. בדיוק כמו אם אתה עכשיו מפצח את האטום, כאילו. או עוזר לנזקקים, או כל שיגעון אחר. כי ההנאה, המקור שלה, הסורס, צריך לבוא מבפנים, לא מבחוץ. כאילו, ההנאה צריכה לבוא מהסינכרון, מההתאמה בין הרצון שלך לבין המציאות. בכלל לא קשור למציאות. מבחינתך שיהיה מציאות כזאת, כזאת, מה אכפת לך? שתהיה נכה, שתהיה משותק, אז זה משנה. בדרך כלל, ההנאה נובעת בתוך רצון שלי שמתממש. מה, זה מה שאמרתי, רצון שמתממש, יש התאמה בין הרצון לבין המציאות. זה בדיוק מה שאמרתי. שיש התאמה בין הרצון לבין המציאות. ההנאה הכי גדולה בעולם, אם אתה תנתח את כל ההנאות בעולם, המהות של ההנאה זה התאמה בין הרצון לבין המציאות. לכן, גם לגבי קריירה או לגבי כל, דבר אחר, השורש של ההנאה בסופו של דבר צריך לבוא ממך. אנחנו, למי שיצטרף, אנחנו עכשיו עונים לבחור על שאלה לגבי נושא של בחירת קריירה, במה לעבוד, במה להתעסק. ומה שאמרתי לו, שלפני שאני אגיד לו במה להתעסק, אז הוא צריך לדעת שמצד האמת, הוא צריך להגיע למצב שתמיד יהיה טוב לו ולא משנה במה הוא מתעסק. כן? הבנו? מה זה טוב? מה זה טוב? זה הרעיון. כאילו גם צריכים להגדיר מה זה באמת וגם מה זה טוב, לא? סדר, סדר, סדר. פעולת. אמרת שגם אם הם בעבדות ובשבי, יהיה לו טוב, הוא ינמין. בגלל שהוא יצליח בצורה כזו או אחרת, להביא את עצמו למצב שיש התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות. אבל זה לא... אני כאילו חושב שהוא לא ינמין מזה, הוא ירגיש טוב עם עצמו, זה לא קשור למה שקורה בחוץ, אבל לא ינמין מזה שהוא... מה זה ינמין? שמקים אותו ו... למה לא? מה ההבדל בין זה לכל דבר אחר? תבין, בוא נגיד שעכשיו מישהו נותן לך נשיקה, אתה נהנה מזה? נגיד שכן, או מישהו נותן לך כפה, אתה לא נהנה מזה, נכון? למה? כי זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה. אין הבדל, מצד האמת זה שתי תמונות במוח. זה תמונה וזה תמונה. בגלים האלקטרונים זה שתי גלים, זה לא... מה זה שונה? אז אתה אומר שבגלל שאושרש לנו בגיל קטן... לא, אני לא אמרתי את זה. אמרתי, בגלל שבאותו רגע אתה לא רוצה את זה, לכן אתה לא נהנה. זה תלוי בעד כמה אתה רוצה את זה, זה לא משנה מה קורה. זה לא משנה מה קורה, משנה עד כמה אתה רוצה את מה שקורה. במטרה שתרצה הכל כאילו? כל מה שקורה? נניח שלא, אז מה המטרה? ליהנות, נכון? ומה זה ליהנות? שתרצה את כל מה שקורה. אז מה זה ליהנות? מה זה ליהנות? מתי אתה נהנה? כשקורה את מה שאתה רוצה. מה שקורה אתה רוצה. זאת אומרת שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שככל שאתה יותר יש התאמה בין הרצון לבין המציאות, טוב לך יותר. נכון או לא נכון? בוא נגיד, קח את כל מה שאמרתי, זרוק אותו לפח. נגיד שכל מה שאמרתי, ההפך שלו נכון, בסדר? אז בוא נניח, אז מה יכול להיות? מה התכלית? ליהנות, לא. אליעד אמר, צריך ליהנות מכל דבר. אנחנו נגיד, לא נכון. צריך ליהנות רק מדבר מסוים. טוב מאוד. מה זה נקרא ליהנות רק מדבר מסוים? להגיע למצב שאני ממש ארצה משהו מסוים, נכון? אז אני אומר, נכון, אבל את הרגע הזה תשכפל אותו על כל היום. יש לי שאלה אליך, אז אם אני נהנה מכל דבר, ממה אתה סובל? לא, ממה נובע הרצון שלי, נגיד, לעבור מדבר אחד לדבר שני, נגיד, מעבדות לחירות. אתה אומר, תסביר את השאלה, או שאני אסביר אותה. אתה אומר שבדרך כלל אני רוצה משהו כדי להגיע להנאה. זה מתחיל בזה שאני רוצה ליהנות. יש לך רצון ליהנות. זה להרגיש טוב. או ליהנות, להרגיש טוב, להיות מאושר, כל אחד יקרא לזה איך שבא לבורש. אז אם אני נהנה מכל דבר באותה מידה, אני מגדיר פה את הרצון שלי, מה הרצון זה כל הקטע שאין לך רצון. זה, תבין, זה כאילו, זה שני דברים בו זמנית. זה מצד אחד, אתה בכל רגע רוצה את מה שקורה,
תראה, כשאתה תמיד רוצה את מה שקורה, אז אפשר לומר שאין לך רצון, אפשר לומר שתמיד יש לך רצון את מה שקורה. מה זה נקרא רצון? נגיד שמישהו אומר אני רוצה, מה זה נקרא רצון? איפה אנחנו רואים את הרצון? כשיש התנגדות עם המציאות. אם המציאות היא משהו מסוים, ואתה רוצה משהו אחר, אז אנחנו אומרים יש לך רצון. כאילו, הרצון שלך נפרד מהמציאות. אבל אם הרצון שלך מסונכרן עם המציאות, אם אתה רוצה את מה שקורה, תאר לעצמך שאתה נגיד אלוהים, כן? אלוהים לאו דווקא כמישהו, אלוהים כזה ש... אלוהים כאנלוגיה לכוח שמניע את הכל, אוקיי? תאר לעצמך שאתה רוצה את הכל, כאילו, לא שאתה רוצה את זה אחרי שקורה, זה לא שמישהו נותן לך סתירה, אתה רוצה את זה. שאתה רוצה שיתנו לך את הסתירה, אתה מבין? תאר לעצמך שאתה לפני. אז אם אתה תמיד חווה ככה את המציאות, שזה ממש בזמן אמת, כאילו בריל טיים, זה קורה ואתה רוצה, תמיד בו זמנית. מה אז? אז אתה יכול להגיד, אני לא רוצה כלום. אתה יכול להגיד, לא, אני רוצה את הכל. הרצון שלך לא נפרד מהמציאות, לכן אנשים מנסים לבטל את הרצון של עצמם. כל הזמן, תנסה לא לרצות. אתה לא צריך לא לרצות, אתה צריך לעשות התאמה בין הרצון לבין המציאות. אין אפשרות לא לרצות. זה מה שמבלבל פה, אתה אומר פה, זהו. אין אפשרות לא לרצות. למה אין אפשרות לא לרצות? כי זה גם רצון. כי כדי לרצות, זה גם, אתה אומר, טוב, מעכשיו אני לא ארצה. אבל זה גם רוצה לא לרצות. בצו תרנגולת. אה? בצו תרנגולת. אתה לא יכול לא לרצות, יש לך רצון. הרעיון הוא שיש הבנה מסוימת, שאם יש לך אותה, אז אתה תמיד בהתאמה עם... יש לך רצון, אבל הוא לא נפרד מהמציאות, אתה לא רוצה אחרת. אני אחדד את זה יותר, אתן לך דוגמה, נגיד שאני רעב, בסדר? אז אני אוכל. אז מה זה אומר? שאני לא רוצה את המציאות או שאני רוצה אותה? תחשבו בגלל, בן אדם שהוא רעב והוא אוכל, מצד אחד אפשר להגיד, הוא לא רוצה את המציאות, כי המציאות עושה שהוא יהיה רעב, הוא אומר, לא בא לי להיות רעב, אני רוצה לאכול. נכון? מצד שני אפשר להגיד, לא! הוא רוצה... המציאות גורמת לו לרצות לאכול, והוא אומר, אני רוצה את זה שהמציאות גורמת לי לרצות לאכול. מה אתם אומרים? מישהו ש... כי תבינו, זה לא שאני אומר שתרצה את הכל, לא הכוונה שאם יהיה אש בבית תישאר שיסרוף אותך. הכוונה שגם תרצה את זה שיש לך אינסטינקט לברוח. למה אתה הפך מזה? ואם אתה נגיד... מה? למה אתה הפך מזה? למה נשאר בבית ונשאר? זה האינסטינקט שלך, תעשה אותו. אני אסביר לך משהו. הרצון שלך גם הוא לא ממש בשליטתך. בסדר? אינסטינקט זה משהו שנובע מחוץ... אינסטינקט זה רצון, עזוב, אינסטינקט ורצון זה אותו דבר. בשליטת מי הרצון שלי? שנייה, שנייה, אני עשיתי פה כאילו אמרתי, תרצה את האינסטינקט, כן? אבל זה לא תרצה את האינסטינקט. האינסטינקט והרצון זה אותו דבר. אינסטינקט זה תוצאה של רצון. שבן אדם אומר, אני פועל אינסטינקטיבית, פירושו אני פועל לפי הרצון הברירת מחדל שלי. זה אותו דבר. אינסטינקט ורצון זה אותו דבר, בעיקרון. הנושא פשוט. אם בן אדם יבין שגם את הרצון שלו לא ממש בשליטתו, לא רק שהרצון לא בשליטתו, זה שאתה קיים, זה לא בשליטתך. שום דבר לא בשליטתך. אם אתה תבין את זה, אז אתה תהיה בהכלה מוחלטת של הכל. אתה כאילו תיעלם לצורך העניין, ואז אתה תחווה את הכל אחרת. למה הרצון שלי לא בשליטתי? בוא נבדוק. תלמד. במקום לשאול למה, זה נכון שאני אמרתי שהוא לא בשליטתך, ואתה שואל למה. בוא נשאל, האם זה בכלל נכון? מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון, אולי אני טועה. בוא נבדוק. בוא נשאל, הרצון, בוא נעלה, קודם כל עברנו עכשיו לשאלה אחרת, כי זה שאלה אחרת, אני רק רוצה לסגור איתם. בוא נגיד לך איך לבחור, בוא נסיים איתו, בסדר? אתה תזכור, אחר כך אני פשוט רוצה לסיים איתו בזה. עכשיו, אחרי שהבנו שהכל צריך להיות אחד, שזה התכלית הסופית, עכשיו השאלה איך מגיעים לזה. ואני גם אגיד לך איך מגיעים לזה דרך בחירת הקריירה דווקא. התשובה היא די פשוטה. כשמישהו שואל אותי נגיד אם להתפטר במקום עבודה או לא, התשובה היא פשוטה. עכשיו, למה בן אדם שואל? כי קשה לו נגיד, אוקיי? כי יש מקום אחר נגיד יותר טוב. עכשיו השאלה היא פשוטה. האם העבודה הזאת מחדשת לך משהו? האם היא דורשת ממך לגלות יכולת שבתוכך? אם קשה לך בגלל שזה דורש ממך להתמודד, אז תישאר שם. אם זה קשה לך כי זה לא מאתגר אותך יותר, אז תעזוב משם. לא משנה כמה משלמים לך, לא משנה שום דבר. אני אסביר את הרעיון, אני אסביר את העניין. העניין הוא שכדי...